שלום לכולם, בואו נלמד איך לנגן את השיר "קח לך אישה, קח לך אישה ובני על הבית" של שלום חנוך ואריק איינשטיין. שיר מאוד יפה, שיר קלאסי, שיר ישן, שיר שכולם מכירים ואוהבים, אז שווה להכיר אותו ברפרטואר, גם שיר מעניין, אז ממש שווה. רגע לפני שנתחיל, אמור להזכיר לכם ללחוץ סאבסקרייב, לרשם כמנויים לערוץ, תעזרו לערוץ לגדול, להתפתח, להגיע לכמה שיותר נגנים. אתם כבר עוקבים אחרי הערוץ, תמליצו עליו לחברים, חברים שמנגנים, חברים שאתם מנגנים איתם, קרובי משפחה, כל מי שהמידע הזה יכול לעניין אותו ולעזור לו. אז תודה רבה לכם על זה, ובואו נתחיל עם השריקה, מנגינת הפתיחה. אוקיי, אז אני מנגן את זה לאט, אחרי זה אני אנגן את זה מהר, תנסו להצטרף אליי, זו המנגינה של השריקה בהתחלה, אני נאמן לגרסה המקורית של השיר. יש לכם את התווים והטבים פה למעלה, אז אין מה להתבלבל, וגם תוכלו לרכוש אותם בתמורה למחיר סמלי, יחד עם עוד המון המון שירים ישראלים, סולואים של שירים ישראלים, טאבים, אקורדים, הכל בפטריון שלי, באמת במחיר סמלי, אז העסקה משתלמת. זה ישמע ככה, אנחנו מתחילים מציל פאדייז, אנחנו מנגנים עליו למעשה 2.5 רבעים, ואז אני מנגן עוד פעם פאדייז, והולך לצליל מי. ועוד פעם אני עושה את הטריק הזה, ואז עוד פעם. אז בסך הכל זה חוזר על עצמו כמה פעמים, שימו לב. כן, אז 3 פעמים יש לנו את הפאדייז מי הזה. אז פאדייז אחד ארוך, ואז. מצוין, עכשיו אפשר לעשות את זה כמובן בפול אוף, אני פשוט עוזב. שימו לב, אני פורט על הפאדייז, ואז עוזב את האצבע אל הצליל מי שכבר מחכה שם. זה נקרא פול אוף. המרון זה כשאני מנחית על צליל. אז אני עושה את זה בפול אוף, שימו לב. כן? ואז אני מגיע לתיבה הבאה ובעצם מנגן פא דיאז שהולך ללה. מה שיש לנו עד עכשיו. ממשיך עוד פעם פא דיאז שהולך ללה. ואז אני מנגן סי שהולך ללה, שחוזר לסי. ואז עוד פעם אני חוזר ל16. שימו לב, סי, לה, סי, לה, סי, סי. אז אני מנגן את כל מה שיש לנו עד עכשיו פעם אחת לאט. מצוין, אז אחרי שבאמת אני מנגן את הפעמיים סי האלה בסוף, אני עוד פעם מנגן פאדייז שהולך ללה. ואז אני בעצם עושה מין החלקה כזו, אני מתחיל בלה פעם אחת, הולך לצליל רה, במיטה הראשון בסריג העשירי, ואז מחליק עוד פעם לצליל פאדייז, במיטה הראשון בסריג ה-14. אני מנגן למעשה 3 פעמים את הצליל פאדייז, ברבעים, רבע, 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 ואז אני ממשיך ומנגן מי, רה, ועושה עוד פעם פאדייז שהולך ללה. אז היא שמה ככה. אני מנגן את כל מה שיש לנו עד עכשיו פעם אחת ברצף. אחרי שניגנתי את הפאדייז לה הזה, אני מנגן עוד פעם פאדייז לה, ואז אני מנגן סי סי סי, רה, חזרה לסי, זה שמה ככה, כן, היה לנו פאדייז ללה אחד ארוך, מצוין. אז אחרי שניגנתי 3 פעמים סי שהולך לרה שחוזר לסי, אני מנגן לה שהולך לסול, פתאום ציל חדש, יש לנו את הסול הזה, אז הלה הולך לסול, ואז אני מנגן סי, סול, פאדייז,
מי, או ככה, סול פא דיאז מי, כן? וחשוב מאוד לשים לב כמובן לקצב, לכן אני ממליץ כן לדעת לקרוא תווים, אבל גם אפשר משמיעה, ויש לכם את הטאבים גם כן. אז אני מנגן את כל הסולו פעם אחת ברצף, זה יישמע ככה. היי לכולם, סליחה שאני מפריע לכם באמצע הסרטון, עוד רגע הסרטון ימשיך ותודה רבה לכם על ההקשבה. אז הרבה מאוד אנשים פנו אליי בנוגע לתווים, הטאבים, האקורדים של השירים שאני מעלה כאן, לפעמים כי הם לא רואים את זה מספיק טוב, לפעמים כי הם רוצים שזה יהיה נייד, שהם יוכלו לנגן גם במקום שהוא לא ליד המחשב או לא ליד הפלאפון שלהם, או לקחת את זה איתם לשטח כשהם מנגנים בטיולים מסביב למדורה עם חברים. אז בדיוק בשביל זה פתחתי את הפטריון, בעמוד של הפטריון שלי אני אעלה את תווים, הטאבים של כל השירים שאני מעלה כאן, לאט לאט זה כל הזמן מתעדכן, בתמורה לסכום ממש ממש סמלי ופעות, אתם תוכלו להוריד את כל הקבצים, ליהנות ולנגן איפה שתרצו ולהדפיס את הדברים ולשמור את זה איתכם לנצח. אין כאן אלמנט של התמסחרות או ניצול שלכם, הסכום הוא ממש ממש סמלי, כך אתם גם יכולים להביע את התמיכה שלכם בי ובדברים שאני עושה, וגם אני ארגיש שאני כאילו לא עובד לחינם, אלא מקבל איזושהי הכרה לעבודה הקשה שלי. אז מי שרוצה, מעוניין, זה נמצא בפטריון שלי, וכמובן שאני ממשיך להעלות את הסרטונים עם ההסברים, עם התווים, עם הטאבים, עם האקורדים, בחינם כאן ליוטיוב. אז מי שמעוניין, יש לינק למטה, כנסו לפטריון, תודה רבה לכם. אוקיי, עכשיו בואו נדבר על הליווי בעצם של הסולו של הפתיחה, של השריקה המפורסמת של הפתיחה. אנחנו מתחילים בתיבה שני רבעים D, שני רבעים BM, אחר כך יש לנו תיבה שלמה של F דיאז מינור, שהולך לתיבה שלמה של G, אחר כך עוד פעם תיבה F דיאז מינור, ואז תיבה של BM. אחרי זה עוד פעם תיבה F דיאז מינור, ופה בשתי תיבות האחרונות יש לנו בעצם את העניינים היותר מעניינים, יש לנו שני רבעים G, שני רבעים B7 דיאז 5, כן, אפשר לנגן אותו ככה את האקורד, אפשר לנגן אותו ככה, כן, זה אקורד B7 דיאז 5, שהולך לשני רבעים EM7, שני רבעים A7. אז אני מנגן לכם פעם אחת ברצף את הליווי של הסולו, זה יישמע ככה. אוקיי, עכשיו הגענו אל הבית, אז האקורדים הם כאלה, אנחנו מתחילים שני רבעים D, אחרי זה הפתעה, שני רבעים F דיאז 7, ואז שני רבעים BM, שני רבעים D 7, אפשר לנגן גם כך כמובן, כן? אחר כך יש לנו בתיבה הבאה שני רבעים G, שני רבעים F דיאז 7, ואז בתיבה שאחרי כך אותו דבר, שני רבעים G, שני רבעים F דיאז 7, ואז מתחיל לנו בעצם עוד סיבוב, יש לנו D שולך ל-FDS 7, אחר כך יש לנו BM שני רבעים שולך לאקורד הבא, שימו לב, D7 על בס A, אז אפשר ככה ואפשר פשוט לנגן את האקורד פה, שאני מתחיל עם הבס מילה, ואפשר גם פשוט לנגן D7 רגיל, אבל זה האקורד D7 על בס A, לה, רה, פדיאז, דו. אז יש לנו בעצם שני רבעים BM, שני רבעים את ה-D7 על בס A, ואז בתיבה הבאה יש לנו שני רבעים G, שני רבעים האקורד היפה הבא. אני מנגן עם המי הזה פתוח, מה שהופך אותו ל-D על בס פא דיאז את 9, אבל זה למעשה אקורד D על בס פא דיאז, כן? לא אמורים לנגן את המי הזה, אבל הוא לא מזיק, הוא נשמע מאוד יפה.
אז זה האקורד D על בס פא דיאז, ולסיום תיבה אחרונה, שני רבעים EM7, שני רבעים A7, ואז נגיע לפזמון. אז אני מנגן לכם את כל הבית, פעם אחת, זה יישמע ככה. אוקיי, אז הגענו בעצם אל הפזמון, יש לנו ככה, שני רבעים D, שני רבעים G, שני רבעים D, שני רבעים F דיאז מינור, אחר כך שני רבעים BM, שני רבעים G, ואז התיבה האחרונה, שני רבעים D, שני רבעים A7, חוזר פעמיים. אם אני הולך אל הבית הבא, אז באמת אני מסיים ב-D שהולך ל-A7, כמו בתיבה האחרונה שהראיתי לכם, ואם אני הולך עוד פעם למנגינת הפתיחה, אז מה שקורה שאני מוותר על התיבה האחרונה של ה-D שהולך ל-A7 וקופץ ישר אל המנגינה של הפתיחה, השריקה. אז אני אראה לכם את שתי הגרסאות. בואו נעשה גרסה אחת שאני מנגן את הבית פעמיים, בשתיהם אני הולך מה-D ל-A7, ואז כאילו אנחנו ממשיכים אל הבית כרגיל. ופעם אחת שאני בפעם האחרונה לא מנגן את ה-D שהולך ל-A7, וקופץ ישר למנגינת הפתיחה. אז זה ילך ככה. מצוין, ועכשיו בואו נעשה גרסה שהולכת למנגינת הפתיחה ולא לבית הבא. זהו למעשה, זה כל השיר. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לכתוב לי בתגובות, אני אשתדל לענות לכם במהירות. אם יש לכם עוד בקשות לשירים ישראלים, בין אם אלה שירים ישנים, קלאסיים, כמו השיר היפה הזה, ובין אם אלה שירים חדשים, בין אם אלה שירים שאני מכיר, בין אם אלה שירים שאני לא מכיר, רוק, פופ, ג'אז, מזרחית, כל מה שתרצו, אני מאוד שמח גם להכיר דברים חדשים, גם ללמד אתכם שירים שאני גדלתי עליהם, ובעיניי הם חובה ברפרטואר לכל נגן, ממש כמו השיר הזה. אז עד הפעם הבאה, אל תפסיקו לנגן, אל תפסיקו להתאמן, לא לשכוח ללחוץ סאבסקרייב, להירשם כמנויים לערוץ, לעזור לערוץ לגדול ולהתפתח. אתם מוזמנים לרכוש את התווים, אתה עם האקורדים לשיר הזה ולעוד המון שירים וסולואים ישראלים אחרים בפטריון שלי בתמורה למחיר סמלי. נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.